משחק עם חבר שלי שוטרים וגנבים, ואני מחלק לו 3 משימות, כאילו 3 אתגרים כדי שהוא יצליח לעשות. תתעורר חברצ'יק, זה לא זמן תנומה. יאללה, אני הבאתי לו בקבוק שהוא יצליח לעשות פליפ ב5 ניסיונות. 5 ניסיונות. זה קשה, לא על המיטה. אני עומד למות. כן, אתה עומד למות. על החיים ועל המוות. אני מעדיף לך לעשות עם הצד השני, כאילו לא ככה, כן, ככה. ולא סתם לזרוק ארי. יש לך עוד 3 ניסיונות. לא. עוד 2 ניסיונות. נחשב. זה כל מה שהיית צריך לעשות. טוב, יאללה, היי. עכשיו אני הולך להביא לו את המשימה הבאה. המשימה הבאה היא יותר קשה מהפליפים. יאללה, בוא. למה אני שעה לבוא? אוקיי, הוא הצליח במשימה הראשונה, אני אעשה את המשימה השנייה יותר קשה. איפה אתה? חבר שלי! יאללה, המשימה... רגע, שנייה, צא מפה שלא תשמע. אוקיי, חברים. הכנתי את זה. זה חיפה, הוא לא יודע שיש לי חיפה, אני אומר לו איזה קבוצה יש לי ביד. אוקיי. יאללה, בוא. עכשיו זה יותר קשה. איזה קבוצה יש מתחת לזה? מתחת ליד. ניסיון אחד. בולס של כדורגל. תעבוד. אמרתי לך שזה יותר קשה מפליפים. מכבי חיפה. וזאת תשובה נכונה, מכבי חיפה. יאללה, בוא נעבור למשימה האחרונה, וזאת תהיה המשימה הכי קשה. סיבכתי פה מדליה, רגע, רואים אותה? סיבכתי פה מדליה, ויש לו 30 שניות. ארי, איך אני אמור להוציא את זה ב-30? אתה אמור להוציא את זה ב-30 שניות. 30 שניות יש לך. ו3. רגע, 4. שנייה. עכשיו. אני מת. בואו נראה איך הוא מסבך את זה. אתה לא עושה כלום. באמת. אני לא רוצה להיכנס לכלא, אני רוצה להמשיך לשדוד בבנקים. עוד 10 שניות. ונגמר. אתה הולך לכלא! לך לכלא! רגע. צער כסותי חתיכת טמבל. לך לכלא! תביא את היד השנייה. רגע, קצת לא קוצני. ארי, די! הנה, בוא. כמו שאתם רואים, תראי את הזאת. זה הסרטון היה מאוד ארוך, אז יאללה בוא!